הדגם החדש של ג'ילי, אה? גם אתה חשמלי כמוני? כן. מה טווח הנסיעה שלך? 485 קילומטרים. מה? אתה טוען שבטעינה אחת אתה נוסע מראש פינה עד אילת? אין מצב. בוא ניסע עכשיו לאילת. מי שמתאים מפסיד. נו, מה איתך? סבבה לגמרי. בואו נשתה קצת שוק. ג'ילי חשמלי, טעינה אחת ואתם שם. שלום, אפשר גרר ליוטבתא? מה הבעיה של הרכב? הוא קצת תחרותי.